מה המצב, בני אנוש? 1-2-2 ועוד 1 שווה 3. 3 פחות 0 גם שווה 3. 3 ועוד 3 שווה 6. 6 ועוד 6 שווה 12. 12 ועוד 12 שווה 24. 24 ועוד 24 שווה 48. ולמה אני אספר לכם את כל זה? ילדים התחילו להתכונן. ספר. מה שזה אומר שהבריכה תהיה פנויה מילדים, פנויה משתנים, פנויה, מה שנקרא big oh yeah, מה שנקרא the summer is gone and all the children too, if you know what I mean. בוקר נפלא וארצי נהדרת, כל כך מתחשק לי לטבול בכנרת. זוכרים את זה? זה הפרפה נחמד בלי שדות. זהו, מתחיל להתקרר, שמש יורדת יותר מוקדם, איזה תענוג. אני אומר לעצמי, ג'ומביאל, לך לבריכת השחייה, לך לך לבריכת השחייה, ממליץ גם לכם. אוי, זהו, זה מה שרציתי לומר, בשעת שלום.